אוקיי כולם, אז הבנתי שלא שומעים כלום בגלל המוזיקה, ולכן עכשיו אני אעשה עוד סרטון של איך עושים עריכה. נזדקק לאפליקציה אחת, וזאת האפליקציה. הנה, זה השם שלה. ועכשיו תלחצו על וידאו. הנה אתם רואים וידאו. ותלחצו על חדש. אז עכשיו אתם צריכים לבחור סרטונים שאתם רוצים לשים. פשוט תסמנו אותם. אני מסמנת את הסרטונים שלי. ולבסוף תלחצו על V כדי לאשר את בחירתכם. ואחרי זה יש לכם את הסרטון. אני אבחר סתם דוגמה כפול 2 ויאשר את זה. עכשיו שיהיה לכם כפול 2, אתם רואים? הנה וזה כפול 2.